בסרטון וידאו טיפ הזה אני רוצה ללמד אתכן איך לסרוג את השורה הראשונה בצורה כזו שהעיניים יבלטו בצורה יפה, אבל בלי הצורך לסרוג אל הבליטה האחורית של כל עין. בנוסף, שיטת הסריגה הזאת מאפשרת גמישות ממש טובה לשורה הראשונה, קצת בדומה לסריגה עם שתי מסרגות, וזה חלק מהטיפ. אז איך יוצרים את השורה הראשונה בצורה כזו שאנחנו מקבלים שרשרת עיניים מסודרת בבסיס? אז הטריק מתחיל כבר בסריגה של שרשרת העיניים, שלמעשה מתבטלת. אני רק רוצה לתת תזכורת קלה שכשאנחנו סורגים על הבליטה האחורית של שרשרת העיניים, אנחנו מתחילים עם שרשרת עיניים רגילה, ואז אנחנו קצת מסובבים את שרשרת העיניים כדי לסרוג אל הבליטות האחוריות, ויש הרבה סורגות שלא אוהבות לסרוג את השורה הראשונה באופן הזה, מאחר והכניסה אל הבליטה האחורית של שרשרת העיניים לא נעימה להן, מכל מיני סיבות, סוג החוט, עובי החוט. אז הפתרון הוא כזה, אני מתחילה ביצירת לולה פשוטה, כרגיל, לולה אטלסו ראשונה. וזו הדרך שבה אני מעלה את הלולאות על המסרגה. זו למעשה דרך לסרוג שורה ראשונה ללא שרשרת עיניים, אבל בשילוב של טכניקת העלאת לולאות על המסרגה, כמו בשתי מסרגות. אז מה שאני עושה, אני מייצרת לולאות, ואני מעלה את הלולאות על המסרגה, בצורה כזו. אז איך אני מייצרת את הלולאה? אני מכניסה את האצבע מאחורי חוט העבודה, כדי ללפף את החוט בצורה הפוכה על האצבע, ואני מכניסה את המסרגה מאחורי החוט שקרוב אליי, ומניחה את החוט על המסרגה, ומבצעת מתיחה קלה. אחרי שיש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת, תופסת כאן את הבסיס, וסוגרת 2. וסרגתי את העין שרשרת הראשונה שלי, יחד עם איזשהו בסיס שאני אוכל לסרוג אליו אחר כך. וכך אני ממשיכה, מלפפת את חוט העבודה, שהאצבע באה מאחורי חוט העבודה, נוצרה לי לולאה על האצבע, מכניסה את המסרגה לפני החוט הקדמי, ונכנסת מאחוריו, כדי להניח את חוט העבודה על המסרגה, מבצעת מתיחה קלה, ועכשיו מלפפת, וסוגרת 2. אז כך אני ממשיכה לעלות לולאות ולסגור שתי לולאות יחד, כמו שסוגרים חצי עמוד. אז זה לא משנה אם אני מתחילה עם חצי עמוד או עמוד מקוצר. סריגת הבסיס מתבצעת בדיוק באותה הדרך. אני מבצעת את הליפוף ומניחה את הלולאה שיצרתי על המסרגה ומלפפת וסוגרת 2. אחרי שיצרתי את המספר עיניים שאני צריכה, אני יכולה לספור אותה מהבסיס, ואני רוצה להמשיך לסריגת שורות. העיניים נשארות בחלק התחתון, ואני צריכה להביא את המסרגה אל החלק העליון של העבודה. אז כדי להתחיל, אני מכניסה את המסרגה מתחת לחוט הראשון שקל להיכנס אליו. אנחנו רואים מין בליטות בצד השני, ובעצם מתחת לבליטה אני מכניסה את המסרגה. בתור התחלה אני מתחילה עם עין שטוחה, כדי בעצם לייצר בצד איזשהו מעבר של עין עומדת, ואני מתחילה סריגה של חצאי עמודים, ממש היכן שנמצא הליפוף, לשם למטה אני מכוונת את המסרגה, מושכת לולאה וסורגת חצי עמוד. אז שוב אפשר לסרוג עמודים מקוצרים. כאן אני רואה את הלולאה נכנסת ממש תחתיה וסורגת חצי עמוד.
מאוד קל לראות לאן להיכנס. ואנחנו למעשה חוסכים את הסריגה אל הבליטה האחורית, שיכולה להיות מאתגרת מכל מיני סיבות, ועדיין נהנים מהתוצאה של עיניים מאוד מאוד ברורות בבסיס העבודה. והבונוס הנוסף של הסריגה הזו זה היכולת לקבל מתיחה נעימה. העבודה לא נתקעת כאן עם השרשרת עיניים, בדרך כלל שמתחילים עם שרשרת עיניים, אז הסריגה היא קצת יותר קשיחה ופחות גמישה ונמתחת, אבל בשיטה הזו אנחנו גם מרוויחים את האלסטיות. מקווה שנהנית מהטיפ. סריגה מהנה.